שבת. אדם שרוצה לקחת קדרה בשבת ולהעביר אותה, לקחת ממנה את החמין ורוצה להחזיר אותה חזרה אל ה אל הפלטה. יש לו 5 תנאים. תנאי ראשון, שהאוכל יהיה מבושל כל צורכו. תנאי שני, שעדיין יהיה חם. תנאי שלישי, עודנה בידו. תנאי רביעי, בדעתו להחזיר. ותנאי חמישי, שלא יפנה מקדרה לקדרה. כלומר, שאת אותה קדרה שהוא לקח, אותה קדרה הוא מחזיר, הוא לא מחליף סירים. ואם הגברים ישאלו, מה פתאום נכנס פה החלפת סירים, אז צריך להגיד להם, הראיה שאתם לא נשים. אישה יש לה סדר על פי הסוד, על פי הסוד מהגברים, להבין איזה סיר שמים ולהחליף אותם. לא לעלות סיר לא נעים לשולחן. יש סודות בנושא הזה. ואם הוא החליף מסיר לסיר, ומחזירים חזרה את הסיר השני על הזה, זה כאילו שבישלת את האוכל מחדש. כי הפרי מגדים כותב שברגע שפינית מקדרה לקדרה, אז הקדרה השנייה היא נחשבת כאילו כל הנוזל שיש בקר, אפילו שהוא חם, הוא נחשב כקר בצורה מוחלטת, לגמרי קר. אז יש פה בישול. עכשיו הקומבינטור הזה אמר לעצמו, מה אתם עושים אותי פרייר? אני רוצה להחזיר חזרה לסיר הראשון. אמרתם לי שאת הסיר השני אי אפשר להחזיר חזרה לפלטה. אז עשיתי טעות, טעות לעולם חוזרת. אני רוצה להחזיר חזרה את הסיר השני שפיניתי אל הסיר הראשון, ואני אחזיר אותו חזרה על האש. אומר תוספות, אומר תוספות במסכת שבת בדף מ"א בעמוד ב' למעלה, שמה הסיבה שכלי ראשון הוא כלי ראשון? כיוון שהוא דפנותיו חמות, הוא קיבל חום מהאש. לפי זה הכלי הראשון כל זמן שהוא חם אני יכול לבנות עליו, כי הדפנות שלו היו על האש. אז אני הופך אותו, מעביר את האוכל לסיר הראשון עוד הפעם, ויש תקנה, ועל זה נאמר ניתוקין פרפלן. אין מצב אבוד. גם אם עברת לסיר שני, אתה עדיין יכול להעביר לסיר הראשון, והכל יהיה בסדר. איך הוא עושה את זה עם הוא הניח כבר וזה, עוצר ש... לא, הכל באוויר, הכל באוויר. אחד הסירים בידיים שלו כל הזמן. הכל באוויר. הכל באוויר, והוא עלה על זה באוויר, והוא מטפל בזה באוויר, והכל מסוגם, הכל בסדר. אותו רגע הוא קלט. לא, באוויר, באוויר גם דיברנו. אז אנחנו העברנו לגדרה שהקפנות שלה קרו. ואחר כך עשינו מה שעשינו, בינתיים היא התקררה. עוד לא התקררה לגמרי. אז עדיין היא חמימה. אם היא התקררה לגמרי, הלך עליו. הלאה. כל מי שפתח שולחן ערוך, סימן ריש נון גימל, וקרא שם כמה סעיפים, 4-5 סעיפים קדימה, הוא יודע שיש הבדל בין קירה לבין תנור. תנור חמור. תנור לא מועילה לו החזרה בכלל. אי אפשר להחזיר לתנור, ולא מדובר על תנורים שלנו, אלא תנורים שלימיהם, שהם היו עם חום גדול, ואין, אין, אין, גם אם גרבת, גם אם קטמת, לא יעזור, זה לא תקין. אתה לא יכול לעבוד עם התנור. נשאלת השאלה, אומרים לך מה ההבדל תנור? תנור החום שלו גדול, אז גם גרופה וכתומה, אדם לא מסיח דעתו? תסלחו לי בבקשה, אני על הבורות. הקירות שלנו, הקירה של הגז שלנו היא לא חמה. חמה יותר מתנור של ימיהם. ואם ישימו חתיכת פח על 4 להבות מבערים, זה יכול להגיע לחום שחבל לך על הזמן. אז כאילו, איך זה קרה שאת התנור אנחנו אוסרים, ואילו את הקירות שלנו אנחנו מתירים? הרי החום הוא אותו חום. התשובה היא, זה שבימיהם היה דרך לבשל, היו בכוונה לוקחים, התנור היה כל כך חם, היו לוקחים קצת אפר, שמים אותו על הגחלים כדי להוריד קצת את החום של התנור, והיה נהוג ככה לבשל.
אומרת ההלכה, כיוון שהם היו נוהגים לעשות את זה בידיים, אז כל הפטנט הזה שעושים קטימה, גריפה, כדי שלא, שתזכור לא ללבות את הגחלים, כל הפטנט הזה הלך, הוא לא תופס, כי הם נוהגים לעשות את זה לכתחילה. אבל אני עדיין לא ראיתי אנשים שכשהם רוצים לחמם משהו על הגז, באמצע השבוע, אז הם שמים חתיכת פח ומחממים. ראיתי ששמים אסבסט, אני לא יודע, היום כבר נראה לי כבר לא משתמשים, אבל ראיתי ששמים אסבסט, אבל זה גם האסבסט, רוב המקרים שאני נוכחתי שאנשים שמו אסבסט, תזכרו כשהייתם ילדים, רוב המקרים זה בגלל שהאימא למשל רצתה ללכת לקניות, והיא רצה שהאוכל לא יישרף, אז יש לה 3 שעות עכשיו. יש פח מיוחד ששמים אותו לדוגמה שהחלב לא יגדול. כן, זה חלב. זה בשביל חלב, זה משהו מיוחד. שלא יהיה יותר מדי. אז בדרך כלל בשביל מה עשו את זה? כדי שכשאני יוצא רגע לחנות, שלא יגלוש החלב החוצה. אבל לא היה לי מטרה לבשל באופן הזה. אז לכן אין דרך, סיכום הדברים, אין דרך היום לשים פח כדי לבשל, ולכן אצלנו אפילו שהחום של ההקירה חם ביותר, אין לנו עם זה בעיה בכלל. זה כבר שהוא מבושל, אבל אתה רוצה בשבת. זה לא ביום חול. מוריי ורבותיי, אנחנו דיברנו כבר בעבר יותר מפעם אחת בנוגע למחמים חשמליים. מחם חשמלי שהוא נחשב כדבר שאינו גרוף וכתום, ולכן צריכים שהחימום יהיה לפני שבת. נשאלת השאלה, אני צריך להגיע לכתחילה לחום של חצי בישול. לכתחילה, אני צריך שחצי בישול הוא יגיע. בדיעבד, שליש בישול. המים שבמחם, לכתחילה. השאלה היא, לפי מה אני קובע את זה? מאיזה זמן? אני קובע את זה, אומר אדמו"ר הזקן בצורה מפורשת, זמן של לילה הוא זה שקובע את זה. לא שקיעה, לילה. זאת אומרת, אם אדם ישים את המחם בכניסת שבת, מכניסת שבת, בכניסת שבת אני מתכוון, הזמן של הדלקת הנרות שמופיע בלוחות. אז משם עד השקיעה יש לו 18 דקות. מהשקיעה עד צאת הכוכבים, זה משתנה מזמן לזמן, אבל זה יכול להיות בערך, בוא נגיד, בין 13 ל-20 דקות יש לו. סביר להניח שזה יגיע לחצי בישול. אם זה מחם קטנצ'יק, זה יגיע לחצי בישול. אז לא תהיה לו בעיה. כשהוא על השבת. כשהוא מצב על שבת. זה לא ממש שבת, יש שהם אוטומטיים שהם מרתיחים עד הסוף וקופצים אוטומטי למצב שבת. ובטוח הוא יקפוץ, הוא יגיע תוך 20 דקות לאיזה 100. כן, אז אני פותר לו את הבעיה הזאת. יש יהודים, ברוך השם יצירתיים, שהם למה הוא מחייך שם ביציאה? לא רק אתה, יש עוד. יש יהודים כאלה יצירתיים שהם רוצים גם לאכול טוב, גם ליהנות מעונג שבת וגם לעשות כסף. אז איך עושים את שלושת הדברים האלה ביחד? גם להרגיש חסיד. וגם להרגיש חסיד, כן. אז איך עושים את שלושת הדברים האלה ביחד? אז הם שמעו בשיעור שאם אתם רוצים לחמם מרק נוזלי, מרק נוזלי לחלוטין, אתם יכולים לשים אותו על מקום שלעולם, אבל לעולם לא יגיע לחום של יד צולדת בו, גם אם זה יהיה 770 שנה לא יגיע לחום של יד צולדת בו. אז הם עלו על הרעיון, אז אמרו בואו ניצור פלטה מיוחדת כזאת שהיא לא מגיעה לחום של יד צולדת. בואו ניצור חימומית כזאת, שהיא לעולם לא תגיע. זאת אומרת, אנחנו נבנה אותה על בסיס כזה. תרמוסטט עד 40 מעלות. יש לה עד 40 מעלות, אין יותר מזה. כן, ואנחנו נשווק אותה, ואנחנו נעשה הכשרים, ונפרסם את זה, ונעשה כסף. ואז החבדניקיות יפסיקו להגיד שאין אוכל חם בשבת ביום, כי זה רק ככה וכל הזה, אפשר לחמם. אז התשובה היא שבאמת הדבר הזה מותר, מותר, מותר לך, מותר לך, מותר לך, מותר לך. אבל מה הבעיה?
הבעיה היא שהרבנים לא ייתנו לזה הכשר. אז איך זה עובד שני דברים כאלה ביחד? לא, לא, הם לא... כי הם חרדים. הם יפחדו, אבל זה לא מחזה הלכתי, זה מחזה, אני קורא לזה תמיד מחזה של הרב ווזנר עליו השלום. הרב ווזנר ממנו למדתי את הגישה ההלכתית הזאת. הוא היה ירא הוראה מאוד מחמיר, ואצלו, לא יודע כמה אחוזים, אבל אין לי ספק שזה יותר מ-30% מהפסיקה, זה פסיקה של לא, כדי, מתוך מחשבה עמוקה של תלמיד חכם, מה עלול לצאת מזה. אז אני אומר לכם ככה, אם אתם תבנו לעצמכם כזה חימומית ולא תבקשו הכשר, תדעו שזה 100%. לשווק דבר כזה החוצה עם הכשרים וזה וזה, אתה לא יודע לאן זה מגיע, למי זה מגיע, איפה זה יוצר, תדעו שזה לא ילך, אז לכן תחשבו על רעיונות אחרים. זה בשביל שיווק. אבל אם לבד יש לכם ידיים טובות ואתם תעשו כזה, מותר לך. אבל הרב, אני הייתי אז, משגיח, כן. והיה שמה, הכניסו, קראו לזה ארון, ארון חימום. ואמרתי לו, מה זה? אז המשגיח שהיה מעלה, אמר לי, עזוב, זה בסדר, זה לא מגיע לחום שהיה צולדת בו. הערבים היו מכניסים את זה. הערבים? ערבים. חוץ מזה שאני בכלל לא מבין איך אתה מעלה את הערבים, כאילו. תגיד, גוי. ערבים זה, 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 בבית כנסת. הגויים הכניסו את זה, סגרו את זה, ובשבת עצמה. הרב אלון שליטה, יש פה הבדל. אני דיברתי שיהודי יוכל לשים. אתה סיפרת לי, ערבים? ערבים? אני לא צריך להגיע ליד צולדת בו. האמת היא שפעם אחת אפילו הטבח היהודי הכניס את זה. הוא רצה שזה יהיה מוכן בזמן, ואותו גוי לא היה. אז אני רוצה... אני זוכר שהוא הכניס את זה. אני רוצה לומר לך... אבל זה לא מגיע לחוד שיהיה צולדת בו. אני אומר לך... זה בעיה כבר? הוא לא טעה. מי? הטבח. אז גם מותר. מותר? אבל מה הבעיה? כי זה לא מגיע לכם של הצולדת בו. אבל עובדה שהרבנים אישרו את זה. איך אתה אומר, הרבנים לא אישרו את זה? הוא ספציפי. לא, שם כנראה זה יכול להגיע גם לחום יותר. אפשר לעשות... אפשר, לא, כאילו. לא, אני מדבר איתך על חימומית מיוחדת, נוסח בני ברק, שגם אם תקפוץ 1,000 פעמים, אין לו כפתור לעשות יותר. זה... שלא יטעו, המבנה שלו הוא כזה שיכול להגיע. אבל מה אפשר להגיע לזה? כאילו אם אתה יודע שזה רק בכלי הזה מחממים, אז מה החשש שיכולנו של הרבנים? הרי זה לא פלטה. הם, איך, אתה יודע, אצל הדתיים הם לא אומרים פחדו. הם יודעים עברית כזאת, הם יודעים עברית של 100 שיעורים. הם פחדו שכאשר בן אדם לא יודע מספיק הלכות, הוא יבוא אליך הביתה, הוא יראה, לוקחים... זה כמו שהוא רואה משהו. הוא לא יודע, הוא לא מבין. הוא רואה, לוקחים משהו מהמקרר, שמים על הזה, הוא בא הביתה, משאיר אש דולקת, מוציא, שם. הוא לא צריך לשבת על מחם, זה לא חומר חשמלי. בן אדם שרואה אותי מחמם במחם, הוא יבוא וידליק חומר חשמלי, בגלל שאני שמתי מחם. היום אנשים יודעים שזה מחם של שבת. הרב גיא, השאלה שלך היא שאלה טובה, אבל בשביל שאני אתעמת עם הרב ווזנר, אני צריך זקן לבן מאוד. אני לא יכול להתעמת איתו. הוא טוען לרוב רוחב דעתו, וניסיונו הרב, זה 100 שנה, זה לא ככה, נשאר ברגל, והוא טוען שאנשים יכולים להתגלגל מדברים כאלה לדברים זה, אז אני, יש לי דרך ארץ. יש לי דרך ארץ. אבל אני לא חושב שהוא דיבר על אדם פרטי. אדם פרטי שיעשה דבר כזה, מי יכול להגיד לו שזה אסור? זה לא אסור, זה מותר. שווק דבר כזה ולקרוא לזה עם הכשר וזה, אנחנו מפחדים שתבוא טעות. אבל זה לא ברמה ברמה. יש לנו את המחם הזה שבשבת, שנועם אחד, שעושים אותו בשבת, אז יש לי כזה ביום חול, אז מה? אנשים עכשיו רואים אותי, שם מים חמים בשבת, מהמחם של, שהוא לא נראה מחם של שבת, הוא נראה נועם אחד, הוא נראה כמו המחם, אתה מעביר אותו מצב שבת, אתה מוציא מים חמים, אז הוא יבוא אצלו הביתה, ויוציא מים חמים גם. בואי רבי רבי סי, להווה ידוע לכם, שגם על נועם שבת קמו מערערים. אבל מה ההבדל? ההבדל הוא זה ש... שיש להם כסף שווק את זה, הבדל ציבור שלהם קיבל את הכסף. אתה אומר שזה הכל עניין של כסף. ביי, זה אותו עניין פה. פרסמו שזה לשבת, וזה פרסה, בעיתון צעד, ובעיה... גם כתוב על זה לשבת. אז אני אעשה צעק שזה מיוחד לשבת. זה לא בטוח, הם יפחדו גם על זה. אני חושב שההסבר שלי הוא מאוד פשוט. עם ישראל לאורך כל הדורות השאיר מים חמים לשבת. זה באמצעות קומקום על הגז,
זה באמצעות צ'ייניק, וזה באמצעות סמבר, וזה באמצעות קומקום חשמלי בנוסח המודרני שלו. זה היה רגילות בעם ישראל. מכיוון שזה היה רגילות, אז הם אומרים, נו נו, נו נו, זה כבר נכנס, דורקי גנגן, נכנס, בסדר. אבל אתה רוצה לעשות שיוכלו להוציא ברק מהמקרר? ספסניש! זה לא מתאים! מתי יעשו דברים כאלה? מתי יעשו דברים כאלה? אז אם יבוא איזה קומבינטור אחד ויעשה מגדל אייפל של סירים, והוא בדק של הסיר העליון למעלה, לא מגיע חום של יד צולדת בו, מי אומר לו מה תעשה ומה תפעל? אבל כשמדובר על אדם שתעשו מחימומית וכאלה, ובהכשר הרבונים, בהכשר הרבונים, בהכשר הרבונים וזה וזה, הם יפחדו שאנשים יתחילו פה לעשות עניינים. אני רק מסביר את הגישה, אני אגיד לכם, אני הייתי, זה אצלי זה כמו שאומרים, דאס הניקנה. באופן טבעי אני הייתי אומר, הלכה, הלכה, עזוב אותך, מותר, גמר. אבל דאס הניקנה, אני לומד, הם טוענים, חוששים, נו, בסדר, אני מבין. מזקנים את בונן, שאל אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך. תשאל את המבוגרים, לפעמים הצעירים יש להם רתיחת אדמים, זה. יכול להיות שהם צודקים, אבל אתה יודע, זה לא כדאי, לא כדאי. זה לא כדאי. ספרדים בכלל, יש להם עולם הבא, בכל שבת. לא רק בתיאוריה, אצלנו זה מעין עולם הבא, אבל אצלהם זה עולם הבא. יש להם עולם הבא בפסח, בפסח. חוץ מאלול. תראה, כל דבר משלמים. עד כאן, זו הייתה ההקדמה הקצרה שלי בהלכות שבת. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם.